אנחנו עכשיו נלך לציון של אחיין, של החזון איש, רבי חיים גרנמן. אנחנו כאן עכשיו נמצאים בציונו של הגאון הגדול רבי חיים גרנמן, של ארבע דרך של דודו, החזון איש, דאג הרבה ליהודי מרוקו בצפון אפריקה. הרב חיים גרנמן היה שותף עם הרב פרדו גם ביסוד הישיבה בית שמעיה. משפחת רייכמן שברחו מהגרמנים היו כעשר שנים במרוקו. אז תמיד משפחת רייכמן אמרו, מתי נזכה לתת הכרת הטוב ליהודי מרוקו? אני רוצה להקים ישיבה בשבילם. וככה היה שהקימו את ישיבת בית שמעיה. כל שנה שמשפחת רייכמן היו מגיעים, שואלים כמה מרוקאים יש כל שנה בישיבה של בית שמעיה. מפורסם הישיבה הזאת שהוא הוציאה אלפי תלמידי חכמים, וזה בעצם בעצתו של רב חיים גרנמן ביחד עם הרב פרדו. זכותם יגענו בעד עמו ישראל, להמשיך תפילות בשמיים לגאולת עולמים, אמן ואמן.